Je vais pas. Vas-y, on va rien. Non. Regarde, je suis là. Oui, mais pas de sauce. C'est que ouf. לא ראיתי עוד אחיין כזה בחיים. גרור ימינה, הוא קראה, מה אתה חושב כמילה נותנת? החליק. לא, לא, אני נראית רע. אדר, אדר, אדר. היי, מה ענייני? מה יש פה? אני רוצה להתנתק כדי להתקלח. בגלל הדר, כן? אז מה אתם מקטרים? בחודשים היו לנו מספיק זמן לקטר, לא? אז הביאו לכם חומר להתבכיין לשנים, אה? צריכים להגיד תודה. בינתיים מסתדר, נראה מה יהיה המשך. אין, זה לא כמו חברת חשמל. מה יגידו? אין תקציב? זה פתאום יגדלו את הכסף. לא, אני אומר, יש דברים שאי אפשר להגיד אין כסף. חברת חשמל יגידו אין כסף, מה יש חמוד האור? בסדר, אין כסף, באמת לא יגידו. משחקים בסתם, במשחק של זמן. העובדים שברות חשמל לא משלם חשמל? כן, גם אם העובד של רודי רוצה לעשות עם מולדת, הוא יקבל הנחה. זה בסדר, לא זאת הבעיה. לא, מוצא חשמל הוא בחינם דרך היום המצל חמוד. לא, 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 אבא של מורן, זה רחוב מרחינם, זה כן. אין סיכוי. חשמל הם מקבלים. בסדר.